אני יושב וחושב עם עצמי אתמול, מה צריך לקרות כדי שהקפלניסטים והברקים והלשעברים והלפיסטים והלפידיסטים וכל אלה סוף סוף יבינו שאנחנו עם אחד וצריכים לעמוד מתחת לאלונקה. שהם צריכים לעמוד איתנו מתחת לאלונקה, אנחנו בשלב קריטי. ואז צחקתי. אמרתי, הדבר היחידי, ככה עם עצמי בדמיון, יש לי דמיון מפותח, המצב היחידי שהם יעמדו מתחת לאלונקה, זה אם על האלונקה ישכבו ככה, ביבי, בן גביר, סמוטריץ', עוצמה יהודית, ערוץ 14, הימנים, המשחיסטים, הדתיים, ככה, אם כל הימין ישכב ככה יפה על האלונקה, רק אז הם יבואו להרים אותה. אז אני רוצה להגיד לכם, נו, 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 נו. עם ישראל חי, אנחנו מתחת לאלונקה, אתם יכולים מעל האלונקה, בצד האלונקה, אפילו בקפלן. כיף לי לראות אתכם בקפלן. עומדים שם, בוסה, בוסה, בוסה. עוד 3 שנים. בחירות, עוד 3 שנים. בן גביר, אני חולה עליך, אני חולה עליך, יא קובבה, אני חולה עליך.